יו, ראית? מה ראית? אוי, מהשלישי היה. בוא, זה היה בלי אזעקה כבר. נכון. הזקה הייתה קודם. כן, זה צריך להיות 10 דקות, בגלל זה. רגע, זה פוגע... הם משגרים בתוך הזמן הזה. זה פוגע... הנה, עכשיו בזה? התחילה האזעקה. אתה חושב שזה פגע עכשיו במשהו? פגע, אתה לא רואה את הפגיעות? אני לא יודע אם זה התפוצץ פגיעה. גם ליד, כאילו. נניח שאתה... הוא פגע בשלושה? היו שלושה עכשיו? היו 3 יציאות. יכול להיות לא, 3 שלוש יציאות. של כיפת ברזל. בום. הלו. טוב, צריך וידאו, זה איך מסיימים את הוידאו. בסדר. אנחנו מצלמים פה. מצלמים פה בחוץ. יש פה פגיעות, אחד אחרי שנייה. אנחנו כולם למטה. אתה לא מגיע אלינו היום, זה ברור. מי זה? אישו. כן, עוד פעם. אני אתכונן. וואו, בום, היה פגיעה שם. פיצוץ. זה רץ ביוטיוב, חבל על הזמן. Duh, facciamo io mia pizza.